שלום לכולם, אני יגאל. אנחנו נמצאים באמצע הרובע היהודי, בכיכר החורבה, כאשר ממש לידינו כאן, הסמל העתיק ביותר של העם היהודי, המנורה. מנורה שהדליקו כל יום ביומו בבית המקדש. כאשר מאחורי המנורה, בית כנסת החורבה, בית הכנסת העתיק ביותר בעיר העתיקה, שלה סיפור משלה. רק לפי השם שלה, החורבה, שעל שמה חרבה מספר לא מועד של פעמים, אפשר ללמוד הרבה על ההיסטוריה של העם היהודי במקום הזה. ואם נרצה להתמקד בעוד משהו קטן שרואים ככה בנוף, אז שימו לב למסגד הזה שנמצא בלב העיר העתיקה, שזה לכשעצמו גורם ללא מעט חיכוכים גם בזמן האחרון כאן בירושלים. רוצים לדעת עוד על הגיאופוליטיקה, על מערכת היחסים בין יהודים למוסלמים בעיר העתיקה? בואו לבלות.